בי. בכללי, אחי, הם עושים לנו את השם. אוקיי, אני מכניס, אל תירה בי. תכניס. אני מכניס, לא לירות בי. ג'ינקס? כן, אהלן פאבלה, אנחנו שרמוטה. הלו, לא בשכונה שלי, למה? אבל למה אתה יורה? אין אנשים. צא מהרכב, צא מהרכב, צא מהרכב, צא מהרכב. צא מהרכב! אופיר ביד שלי, אופיר ביד. כנס לרכב, בוא לפה, בוא לפה! שערו פה. למה הוא הולך ככה? מה יש לו? בוא, אני רוצה שתעביר להם דברים בקשר, בוא אליי. זהו, לא לזוז, אני נראה פה! רחקות. תקשיב, אני רוצה 100 לוקפיקים ו100 אלף. למה אתה עושה לי? 100, תעצור! 100 לוקפיקים ו100,000. הוא דורש מהלוקפיקים. הצגתי שזה בבית שלו. בוא לפני אני מסיים אותך, בוא. תרים ידיים, שקט. תרים ידיים לפני תורליץ', תרים ידיים. איזה שלף נבוש? וואלה, תרים ידיים וואלה. מה זה? מה אתה... אני זה נתים... יואו, מכות של המוגרבים. אימא'לה. היה פה ירי! לברוח! תיר, שומע הוא ירה. בוא לפה, תרים ידיים. כנס לרכב, אין דבר כזה ימס, כנס לרכב. הלו, תבריחו אותי! פרצופי אחי, הכל... סע. אני לא יכול עם האינטרס הזה. תהרוג. טוב, זהו, קח לו רסס. פעם הבא תעזוב. ברוב. תעשה. עכשיו יצאתי משם. כנס מה, אתה רואה באוויר כאילו? אני רע בך. אתה... תתחיל ברגל. תראה לי ברגל אני מזיין אותך, איך אני? גם ככה עכשיו... תגיד לי, מה אתה חושב, אני צוחק איתך? יפה. יופי. יאללה. שם לי טאקל אפילו. כן, שם לך טאקל. יאללה, אוקיי. טוב, ב-EMS פעם אחרונה פתאום לי טאקל. איפה הוא? זה למה אז אנחנו למה מחפשים? אתם כאן? למה אתם מסתובבים פה עדיין? כאילו אתם... אנחנו מחפשים אותו. מה זה? מה הוא עשה? ירה בנו. הוא ניסה לפעול כנגד שוטרים, הכל בסדר. טוב, הוא לא פה. תרים ידיים, הבנתי, אתה מחפש אותי, בוא לפה, יא בן שרמוטה. רד מהרכב! רד מהמסוק, רד! בוא לפה, בוא אליי. אני אוהב אותך. בוא אליי! כנס לתוך הרכב! כנס לרכב! לאן? פשע וזה, אתה בסדר. תרים ידיים. אורן, תדאג רגע שנועם צא מהרכב, וכל צא זה, מהרכב. ואני אעמיד לשתיכם פשוט ביחד. צא מהרכב! זה לא מוזר. אני תקוע! צא מהרכב! צא מהרכב! לא עובד לי בראש כל כך. אני תקוע! אני צריך להוריד ידיים. צא... מה אומר פאבלה? תראו אותך מוגר ביחסית. וואו, זה לא יו, לוקחים אותך מוגרבי. אני לא יכול לראות! אין דיבוק רבי, החולה מסריח. מה אתה אומר? מה יהיה עומר? מה יהיה? תרים ידיים, כנס לרכב, מה שזה משחק ככה מעניין, שחק? יש שוטר חטוף, תזהר, אני מכוון עליו נשק, כנס לרכב. וואלה לא. טוב, נכנס. הוא חוטף שוטר, אני מת. תשמע, אתה משוגע. אתה לא רואה... לא דרסתי, אופיר, לא דרסתי, אחי! אופיר, לא דרסתי, אופיר!
זהו, מספיק, כמה הם יורים, זהו. יופי. שוטרים שם נדרסים, אחי. אני מתה, אני גופר לא דרסתי, אבל עומר סע כבר. אין, אני מת. הוא מת. הרבה אחרי כל ירייה יש לו הרבה זמן להטעין את הנשק, אני אומר לך והוא לא איפה, סבבה? מוריד אותך כאילו, זה מטורף. הוא בטח שהוא... כן. הוא צריך להטעין, הוא מטעין מאחורי... הרגת אותו. לא הרגת. לא, מה? עכשיו פוץ, הוא מטעין את הנשק, פוץ. מה זה? לא יודע. זה משהו תפגע, מסריח. יא בן זונה. הנה, סדרה של פוץ. בוטים. אוקיי, יופי. קח לו את הנשק. זה קרב של מי יותר NPC. קח לו את הנשק. אחד השני. איזה קיבלת? עם מה בדיוק? בידיים? לא יודע. הצילו, הוא מנסה לגנוב לי את הנכס, הצילו. צא מהרכב, חבל אני ארסה, צא מהרכב, בלי הנשק, זהר. בלי הנשק. בלי הנשק. אני עכשיו, אתה אחריי, סבבה? זהר, אני ארסס לך, אני לא צוחק, לא משנה מה יש לי. כנס לרכב, שוטר! חבל עליך, שוטר, אני בחטיפת שוטר! אני בחטיפת שוטר! עכשיו, פשוט בום. ותקליטו אותי בלייבים. יש למוגרבי את הזין הכי גדול בארץ. שומע? צוות של 10 אנשים, לא היינו עושים את מה שהוא עשה עכשיו לבד באלוהים. מה?